ערב טוב הרב. ערב טוב ומבורך. הרב, רציתי לשאול, מה ששמעתי בתחילת ההרצאה, אם זה מוכרח שיהיה את כל המלחמה הזאת לפני ביאת משיח, או שאפשר גוג ומגוג חייבת להיות, אי אפשר לדלג עליה. כלומר, היום מה שאנחנו מצפים, אנחנו לא בדיוק מצפים למשיח, מצפים למלחמה שתהיה לפני ביאת משיח. בוא אני אגיד לך מה כתוב, תסתכל. ברבי יונתן בן עוזיאל הוא מביא מה התנבאו אלדד ומדד. אלדד ומדד התנבאו במחנה. מה הם התנבאו? בוא נראה רגע, הנה. תרגום יונתן בפרשת בעלותך בפרק כ"ה פסוקים כ"ו. אני לא קורא את הכל, אבל אני אומר רק שעל הפסוק שכתוב וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מדד, בתנח עליהם הרוח והמה בכתובים ולא יצאו האוהלה. אומר על זה רבי יונתן בן עוזיאל שהם התנבאו, כל אחד התנבא על משהו אחר לאותו זמן, ושניהם התנבאו לאחרית הימים אותו דבר. וככה הוא הלשון. הלשון הוא כך: ברם טרהון כחדה מתנבין ואמרין. המלכה סליק מן הרעה דמגוג בסוף יומיה, ומחנש מלכין כתרי תגין והפרחין לובשי שריונין, וכל עממיה ישתמעון לה, ומסדרין קרבה ברעד ישראל על בני גלבתה. ברם קירי סיטימוס להון בשעת עניקין, ומקטל כולהון בעקדת נשמתה בשלהובית אשתה, דנפקה מתחות קורסי יקרה, ונפלין פגרהון על תבריה דרעד ישראל. מה הוא אומר? אומר רבי יונתן בן עוזיאל שהם התנבאו כך, שים לב. וידוע שרבי יונתן בן עוזיאל תרגם את תרגומו ברוח נבואה. והוא מביא את נבואתם של אלדד ומדד, שהם אמרו שיהיה מלך שיעלה מארץ המגוג בסוף הימים, דהיינו באחרית הימים, ויאסוף מלכים ושרים ומלכויות, כולם לבושי שריונים, וכל העמים ישמעו לו, ויסדר מלחמה בארץ ישראל על בני הגלות שיבואו לכאן. אבל קיריס איטימוס, באנציקלופדיה בריטניקה בלטינית איטימוס זה אטום. אומר בשעת עניקין, ומקטל כולהון בעקדת נשמתה בשלהובית אשתה, זאת אומרת ימותו כולם בשריפת הנשמה שלהם בשלהבת אש שתצא מתחת כיסא כבודו של הקדוש ברוך הוא, ויפלו פגריהם על הרי ישראל. ויתון כל חבת ברא בציפרי שמיה, ויחלון גושמהון, ויבואו כל חיות השדה וציפורי השמיים, ויאכלו את גופותיהם, ומבתר כדהן יחון כל מתי יד ישראל. ואז תהיה תחיית המתים, ויתפנקון על תברה דצטנלון מן שרויה, ויקבלו נגר עובדהון. ואז יקבלו כל ישראל את השכר שהוצנע להם לאותם ימים. זה הנבואה שכתוב שתהיה בארץ ישראל באחרית הימים. כן, אני אגיד לרב למה התעוררתי לשאול את השאלה הזאת. בבקשה. במשך החצי שנה האחרונה מאוד מאוד התחזקתי בכל הנושא של ביאת משיח, עד כדי כך שכל דבר שאני עתיד לעשות, אני מיד מבטל. אתה לוקח בחשבון? כן, מיד אני מבטל ואני אומר, רגע, כבר תכף יבוא המשיח, אז מה יש לתכנן יותר מדי? אז עכשיו אני קצת התקררתי לפי מה שהרב אומר. כלומר, יש איזו תקופה לא קטנה, בוא נאמר 9 חודשים של המלחמה. אתה לא צריך להתקרר, אתה צריך להבין גם שהעולם מתנהג כמנהגו, העולם לא ישתנה חוץ מהמצב. לא יהיה יותר מלחמות לאחר מכן, יהיה שלום, יהיה שלווה, לא יהיה איסורים, לא מחלות, לא מתים צעירים, כולם יאריכו ימים מאות שנים,
יהיה עושר ועושר בבת אחת, ומלאה הארץ דעת השם כמים לים מכסים. הבנת? כן, כלומר זה מוסכם, עד שבינתיים לא נראה את המלחמה בפועל, אין כל כך מה להתרגש שפתאום יבוא איזה משיח. אחרי זה לא פשוט, כי זה 7 שנים, זה לוקח זמן. בינתיים אני קראתי להרבה יהודים מהעולם לעלות מהר לארץ, כי אנטישמיות תהיה תוך פרק זמן קצר יחסית גדולה מאוד. אם עופרת יצוקה יצרה אנטישמיות וגלים כאלה ואחרים, אז תאר לך מה יהיה אם יהיה הפצצה באיראן וכו'. אני מאמין שיהיה בלגן גדול בעולם. צריכים להיות חכמים, להספיק להגיע לכאן, כי עיני השם בארץ הזאת מראשית שנה ועד אחרית שנה, ולמרות שאומות העולם יבואו לפה, כתוב שיהיה ניסים גדולים וגלויים בארץ ישראל בזמן גוג ומגוג.